מדינת הרווחה, אומה נלחמה, מדינת הרווחה. די! נמאס! תרימו את הגז! העולים חוזרים. יומיים לאחר חזרתה של מחאת הדיור, הוקרן במתחם בשידור חי נאום נתניהו מהקונגרס האמריקני. כל מי שמסתרים יכול לקראת רעשן, כל פעם שראש הממשלה אומר את המילה איראן, אנחנו עושים ברעשן. בזמן שראש הממשלה נמצא בוושינגטון, באמריקה עם הקוקטיילים והעניבות, מדבר על איראן, אנחנו מתעסקים בחיים עצמם. הוא אמר בשבוע שעבר שהוא מפריד את הנושא של יוקר המחיה, וקורא לזה קודם כל החיים לפני יוקר, לא, זה הולך ביחד. המטרה של כולנו פה להגיד, חבר'ה, אנחנו לא מורידים את זה מסדר היום, לא רק בבחירות, אבל במיוחד שבועיים לפני הבחירות. בתקופה כזאת של בחירות והרכבת ממשלה חדשה, השילוב הזה מהווה הזדמנות אולי להשיג שינויים גדולים יותר במאמץ קטן פחות. 87% מהאזרחים בערך תמכו במחאה החברתית, אבל היא לא תורגמה במידה מספקת לכוח פוליטי. מסוכן מאוד שיהיה מתח כל כך גדול בין מה שאנשים מרגישים לבין הראי של זה בכנסת. אם הכנסת לא מייצגת את הרצונות של האזרחים, יש בעיה מאוד גדולה. אני מקווה שהממשלה תשנה את המדיניות, ואני מקווה שראש הממשלה הנוכחי גם יוחלף ב-17 במרץ. אני אומר את זה בצורה ברורה. מי שאחרי 6 שנים למשבר הזה צריך לשלם את המחיר. מאות מיליארדי שקלים ל-400,000 איש, ואין כזאת המצאה. גושי התנחלויות זה המצאה של הימין ההזוי. אנחנו חיים היום בלי אופוזיציה, וזאת בושה הרבה יותר גדולה. אני רוצה בהפוך על הפוך שדווקא הימין יעלה, בהפוך על הפוך, כי רק אז אנחנו נחטוף את הנבוט שאנחנו ממש ממש כל כך התחננו לפניו, ושגם מגיע לנו. אין עונש שלא מגיע לנו על כל המצוקות שעשינו ועל כל העיוורון הזה שעשינו.